צהריים טובים לכולם, היום יום שישי ובדודה שלי ודודה שלי, זאת אומרת דודה שלי והבת שלה נחתו כאן במיימי וזה מרגש בטירוף כי זה אחרי שנה מטורפת ולא פשוטה, אבל זה הסיפור כבר שלה, אם היא תרצה אני אשתף. והחלטתי להפתיע אותה בחדר, היא באה לישון אצלי הבת דודה שלי, אני הולכת להפתיע אותה, ננפח בלונים, נעשה לה כזה כיף, יפה, מושלם, ואני רוצה שתהיו איתי כאן, אז בואו נתחיל. יש לי שאלה חשובה לפני שאנחנו מתחילים, חשבתי על זה הרבה, ואני רוצה להכניס גם תכנים של איך לעשות כסף באונליין. האם זה מעניין אתכם? אם כן, לרשום לי בתגובות שזה מעניין אתכם, ובואו נתחיל לעצב לה את החדר. אז דבר הראשון שאופיר כבר עשה, זה הוא שם מיטה, אני לא יודעת אם אתם יכולות לראות, אבל כן, יש כאן מיטה, ועכשיו אנחנו ננפח את הבלונים. קניתי כל מיני בלונים, קניתי המתנות, ונראה לי שהיא ממש תתרגש מזה, אז בואו נתחיל. טוב, אז הדבר הראשון שאני אעשה זה לחבר את המנפח בלונים. יאיר הוא ישן, יש עוד סיכוי שהוא יתעורר תכף, אבל בינתיים הוא ישן. אחרי שהוא לא ישן לי 4 שעות, זה ילד שישן כל שעה ו40, ו4 שעות הוא לא הצליח להירדם. כי בדיוק כשהוא בא להירדם, אז בדודה שלי התקשרה אליי שהם הגיעו, ואז הלכנו למסעדה, והיא בינתיים הלכה לבדודה אחרת שלי, ואני עכשיו מסדרת לה את החדר, ואז היא תבוא אליי. אז בואו נתחיל לארגן את הדברים, אני אחבר את זה לחשמל ונפח בלונים, כי אין סיכוי שאני אאבד את הריאות שלי, כי זה ממש קשה לי. בואו נחבר את זה לחשמל. נשים אתכם אולי כאן, שיהיה יותר סבבה. יפה. עכשיו, בואו נראה לכם מה קניתי. אז הייתי בטארגט. אגב, אני בחדר אורחים, שזה החדר משחקים של נאיה, שהופך להיות חדר אורחים, ועכשיו חדר המשחקים של נאיה הולך לרדת למטה, והחדר עבודה הולך לעלות למעלה, זה הולך להיות לנו קצת שינויים בבית. קניתי, קודם כל ערכת יצירה, נעשה פינת תה, היא מאוד מאוד יצירתית, מוכשרת ברמות, מנגנת, מציירת, היא כאילו כישרון כזה של ארט, הכי לא אני, וקניתי לה כזה כוסות תה וקנקן, שאפשר בעצם לצייר עליהם, אז היא תעשה את זה עם נאיה, אל תגידו לה, זה דבר ראשון. קניתי, זה כבר לא קשור, זה של נאיה, שנייה, קניתי גם לנאיה דברים, קניתי הסמלה, וקניתי לה 2 ערכות טראבל, שזה בעצם ערכת טיולים לטיסה שלנו, כי אנחנו טסים בעוד שבועיים, והטיסה היא מאוד ארוכה, הטיסה לישראל, 13 שעות, אז קניתי כזה כל מיני דברים שהם סגורים, ממש מגיעים מושלם בתוך תיקייה, ככה שאני לא צריכה אפילו לארוז את זה, כי זה ממש בתוך תיק, אתם רואים, גם פה יש תיק, ואז בעצם יהיה לה יצירה במטוס, זה לגבי נאיה, קניתי לה כוס, בגלל שהפלסטיק אמרו שהוא סכנת נפשות, עברנו לזה, אלומיניום, שהוא לא משחרר את כל הרעלים. ועכשיו בואו נראה לכם מה עשיתי לבדודה שלי. עשיתי לה את זה בסטייל דיסני כזה, זה סוג של דיסני, זה גם היוניקורן וגם בת ים, המרמייד, כי היא ממש אוהבת את דיסני, אבל חיפשתי משהו כאילו שיהיה כזה מקליל את האווירה, אז גם הבאתי כזה, שזה בלון של יוניקורן, של חד קרן. גם קונגרץ על זה שהיא בעצם עברה את כל מה שהיא עברה. הבאתי לה את בת הים, הבאתי צלחות של בת הים, הבאתי בלונים באותם הצבעים, קניתי לה חברת קומיקס של החיים שלה, זאת אומרת שהיא עכשיו צריכה ממש לכתוב ולרשום ולצייר ולאייר את כל החיים שלה בקומיקס, וזה נראה לי מתנה מהממת, אז זה. קניתי לה, זה שלי. בואו נמשיך. קניתי כרטיס ברכה שאנחנו נרשום בו מכל המשפחה. משפחת רשתי, לוק רשתי, זה. וקניתי לה עפרונות שהיא תוכל בעצם לצייר את החוברת קומיקס שלה. זהו, אז עכשיו אנחנו נתחיל לסדר לה פה את הבלונים. אני מקווה שנאיה לא תהרוס אותם, סתם. נאיה אוהבת בלונים, היא תבוא והיא תתרגש, ונקווה שגם הבדודה שלי תגיע ותוכל לראות את זה מסודר ויפה. אז בואו נתחיל לנפח את הבלונים. טוב, אז הראשון לא דורש יותר מדי מנפח בלונים, כי זה עם הקש. אז בואו נעשה את זה. וואו, זה גדול, חשבתי שזה קטן. הופה, תינא נאי, יאני חוויתי ירוק.
יוניקורן שהוא מגיע בשתי חלקים. בואו נתחיל בחלק הראשון. טאדאם! יוניקורן. יאללה, נשים אותו על המיטה. הנה, תראו איזה חמודים בינתיים. עכשיו אני אעשה את הקונגרטוליישן ואני אשים את כל הבלונים על המיטה ואת המתנות כמובן. וזאת התוצאה הסופית. קונגרץ, בלונים, מתנות. שמתי גם את הכוס של סטנלי כאן. וזה המתנה שלה. אני מחכה כבר שהיא תבוא. ותראה, מרגש בטירוף. יאללה, בואו נלך עם יאירו להביא את נאיה מהגן. אני עכשיו אשים אותו בכיסא שלו ונלך להביא אותה ביחד. זהו, אנחנו בדרך להביא את נאיה. בואו נראה איפה נאיה. נאיה! Thank you, yes, she love it. שלום! מה קורה נאיה? תסגרי לה משאף אחד לא יצא. מה שלומך? איך היה לך היום? כן. מה עשית? מה עשית בגן? כיף. כן? שיחקת? איזה כיף, קצת שבאתי עם יאירו? לקחת אותך מהגן? כן? איפה התיק שלך? תביא אותו? אני לא שומעת. אני? אני חייבת את התיק של נאיה. טוב, תדחפי את העגלה. צד שני. הוא מחזיק לי, תשאירי לו. למה? תשאירי את זה אצלו. הוא משחק עם זה. ככה. יאללה. לא, הוא לא שים את זה בפה, אל תדאגי. יאללה, צי. מה? נאיה, תראי, יאירו בא להגיד לך שלום. היי. אני אשים. יאללה, בוא נפתח לך את השער. אני אפתח את השער. טוב. אני גדולה, אז אני אעשה ג'אמפים שם. אלופת. שימי לב איך את עוברת, טוב? יאללה. את רואה את האוטו שלנו? שם. כן. זה שלי? כן. זה שלי? כן. סיימת לשתות? לא. יאללה, סיימי. יאללה, בוא ניסע. נאיה, את מוכנה להפתעה? כן! בואי. מה האוטו של נאיה? איזה אוטו יש לנאיה? איזה אוטו שלך, נאיה? תסתכלי, בואי נלך אחורה ותבחרי איזה אוטו את רוצה. זה. וואי. רוצה אוטו ווייט? כן. בואי נלך. מה? זה היה. של מי זה? של יעל. וואי. את יודעת שזה האוטו החדש שלך? כן, חדש. וזה... את רוצה לשבת בכיסא? כן. שבי, את רוצה לראות איך הוא נוסע? לכי תעשי סיבוב עם אבא. כיאה לשני ילדים, אופיר החליף לנו את האוטו כי לא הספיק לו הג'יפ, הוא רצה להביא מיניוון, הוא חושב שאנחנו אתם יודעים, בני ברק או משהו, סתם. אבל שימו לב, זה האוטו החדש. הנה, אופיר כבר פירק לנו כיסא אחד, ואז אני יכולה לעבור בכיף. נכון! שלי!
נכון. אתם רואים עכשיו אני יכולה לעבור בחופשיות ולשבת מאחורה. היה לו יד? וואי, יש מלא מקום באוטו הזה, זה כיף. ואני יושבת פה מאחורה, סבבה לי, יש לי ספה שלמה, אז בינתיים זה ממש כיף, תראו את יאיר בניה. ממי, תעשה שלום? שלום. יפה מאוד. נאיה, תגידי שלום. שלום טוילט. איך האוטו החדש? כן. הנה גם יאיר פה, גם נאיה פה, גם אופיר פה. סך הכל, אחלה של אוטו. יש מלא מקום. רק שהוא נראה של דתיים, אבל אין מה. באנו עכשיו להחזיר את הג'יפ שלנו, אחרי שהיינו איתו כמעט 3 שנים, פחות חודשיים. ויש לנו עכשיו את האוטו הזה, המיניבן הזה, שהוא סופר נוח. תראו, נאיה בינתיים מתאמנת לשים חגורה לבד. למרות שהיא עדיין לא בשלב של להיות בכיסא לבד, אבל הנה היא מתאמנת שם מאחורה. מצליחה? כן. וואי! פעם ראשונה שהיא שמה חגורה לבד. עוד טיפה, את ממש קרובה לזה, נאיה, את אלופה. אז באנו להחזיר את האוטו. האוטו שלנו, אופיר שמה עם האוטו, אני אראה לכם אותו. בואו נראה אם אתם מצליחות ככה לראות. מצליחות ומצליחים, הנה האוטו שלנו. ועכשיו, רגע, אני אהפוך את זה חזרה אליי. וזהו, אנחנו נפרדים מהאוטו שהיינו איתו 2 פלוס. ואנחנו עברנו לאוטו החדש. אני מאוד מאוד אוהבת אותו, נוח לי בטירוף איתו. הוא מאוד מכוער בעיניי, אבל לא נורא. הנוחות עולה פה על אם הוא יפה או לא יפה. נוח בטירוף עם ילדים. אפשר להזיז את הכיסא, כאילו פירקנו פה כיסא, היה כאן 3 כיסאות מאחורינו. פירקנו כיסא אחד. עוד טיפה, תקשיבי, תחזירי את החגורה אחורה. תחזירי אותה עד הסוף. יופי, תמשכי שוב. אני מסבירה לנאי איך עושים את זה. תמשכי שוב עם 2 ידיים. הרבה, הכי הרבה שאת יכולה. פירקנו את הכיסא כאן, ואז זה אומר שיש לנו כיסא אחד שהוא יכול לזוז ימינה ושמאלה, היא יכולה להיות קרובה ליאיר ויכולה להיות רחוקה מיאיר. אז אם כזה, אנחנו יודעים שזו נסיעה שהיא כיפית וזה, והיא תהיה סבבה, מצמידים אותה ליאיר, הם משחקים, ואם כזה מתחיל לעשות בעיות, מזיזים. נו, יופי, הכי הרבה, עוד מעולה. עכשיו תחזיקי עם יד אחת ועם יד השנייה תקשרי. יאללה. תקשרי את החגורה. איפה התופסן? אז זה מדהים, כי אפשר ממש להזיז, לקרב, אני יכולה גם לשבת אני ליד יאיר ונאיה מאחורה, יש מלא מקום, ישבתי מאחורה, זה כמו ספסל, בית מלון, כאילו, מדהים. הבחינה הזאת סופר נוח, כאילו, אימא לבטירוף. Slam the door, I don't care what we're trying to say, let the storm, מוכנה? The cold never bother me anyway. Let it go! Let it go! And why take the sky? Let it Stop! Let it go! See the sky! Here I stand! Alive I stand! Let the storm rage on. מוכנה שוב? יאללה, מוכנה לשיר? עכשיו זה החלק הכי קשה. ונאיה! Let it go! Let it go! And then why take the sky? Let it go! Let it go! And never forget the sky. Here I stand. Let the Sorry, The cold never bother me anyway. טין טין טין! אלופה! נשיקה לאמא! אלופה. היום, יום שני, זה הממוריאל דיי באמריקה, והחלטנו לבוא עם הילדים קצת לטייל, רק שחם ברמה קיצונית, תקשיבו, רותח. באנו לגן שעשועים. נאיה, תעלי. את לא רוצה? טוב.
גן שעשועים ענק, אבל לצערי אין בו צל, אז בטח אנחנו תכף נמשיך מכאן למקום אחר. יש כאן מגלשות. על מה את עולה, נאיה? תראי להם. ויש כאן עוד חלקים בפארק. על הסלע? בואי נראה איך את עולה. כן, את יכולה, בואי נביא לך יד. את רוצה יד? את יכולה לעלות עליו. יאללה. זהו, זה כאילו הפארק. אופיר מרדים רגע את יאיר ואז הוא יבוא. אבל סך הכל נחמד, זה כאילו חווה. לכי לפארק של הגדולים. תראי. בואי תראי, זה הגדולים. בואי תעלי מפה. היא לא אוהבת. יאללה, תעלי. איזה חמודה הסמלה שלה מטרמינל איקס. הזמנתי אז לאמא שלי והיא הביאה לי את זה. אלופה! כל הכבוד. בקיצור, אז היה לנו סוף שבוע ארוך מאוד, כי יום שני זה הממוריאל, והיה לנו כאילו את שישי הייתה בגן. היה לנו את שבת ראשון ושני של חופש שלהם, וזהו, אנחנו נלך יותר מאוחר לחברים לבריכה, שיש להם בריכה כמו בית מלון, אז זה ממש נחמד. ואחרי זה, מה נאיה? ואחרי זה אנחנו נחזור הביתה, נתארגן, נלך לישון. וואי, אתם לא מבינים מה קרה לי היום. תקשיבו, היום הבית היה מפוזר ברמה קיצונית, שזה כבר הגיע למצב שחלאס, חייב לעצור הכל, להפסיק הכל ולסדר. ואני קמה בבוקר, מכינה לי קפה. לכי, אבל זה רותח, תנסי. אני הגעתי למצב שחייב לסדר, והלכתי להכין לעצמי קפה בבוקר עם נאיה. נאיה ראתה טלוויזיה, ואני הכנתי קפה, ופתאום נשמע דפיקות בדלת. כזה, מה קשור דפיקות בדלת? אולי מישהו מניח חבילה, אולי לא יודעת, מה קשור דפיקות בדלת? מפה לשם אני פותחת את הדלת, אני רואה את המנקה. ובדרך כלל היא הגיעה ביום שישי, היום יום שני. מסתבר שאמרה לאופיר שהיא לא יכולה ביום שישי, היא יכולה לבוא רק ביום שני, והיא באה, ואני כולי, אימא'לה, איזה כיף, אני בדיוק תכננתי כאילו לסדר את כל הבית, ופתאום היא באה, זה היה כזה אלם מושלם. וזה היה מה זה כיף. אנחנו האמת משתמשים במנקה אחת לשבועיים, למרות שהבית דורש את זה אפילו אחד ליומיים, אבל אני כאילו, קודם כל זה כסף. והדבר השני, אנחנו גם צריכים להיות אחראים לדברים שלנו. 4 אלופה! אני ויער פה, חם לנו ממש, אני הולכת להחליף בבגד ים. זהו, קיבלתי החלטה. כיף לכם? תראו את נאיה, היא שמה לעצמה קרם הגנה. שמת קרם הגנה? יאללה, עכשיו אני אשים ליער, תשאירי את זה פה על השולחן. יאללה, לכי לאבא קפצי ואני באה. לכי לאבא. וואי, איזה שמש טובה. איי. Okay. USB-C? Yeah, just the end. חיות בסרט.
Remember.